איך אפשר להציל נער מן השכחה? להפוך את הזיכרון לכוכב בוקר או ענן בודד? לתת למעיין הדמעות לזרום ולזרום, לאסוף את המילים ולשיר לו שיר, עוד שיר. את המילים האלה כתב נתן יונתן, שלאחר מות בנו התמודד עם השאלה איך לשמר את הזיכרון של ליאור. פרויקט פנים יום זיכרון מבקש לענות על אותה שאלה אינסופית. איך ומה אנחנו זוכרים? כשעבדנו לקראת הערב הזה, בשבוע שעבר, מניין הנופלים במלחמות ישראל ובפעולות האיבה עמד על המספר הנורא 26,887 חללים. בימים האחרונים נוספו עוד 4 חללים נוספים, כל אחד עולם ומלואו. קשה לדבר בלשון עבר על כאב שמתרחש עדיין, במקביל, בזמן הווה. אורח מבחוץ לא יכול להבין איך אנחנו חיים במציאות הישראלית, מציאות שמנסה לחיות בזיכרון באוקיינוס של שכחה. לפני 8 שנים יצאנו לחפש דרך אחרת לזכור, והקמנו את מיזם פנים יום זיכרון. מאז אנחנו מקשיבות לזיכרונות, מחפשות אחר סיפורים ורגעים מהחיים שעבדו, ובעזרת אנימטורים מנסות לספר אותם בדרך אחרת. לא להתמקד ברגעי הלחימה והגבורה, אלא בזיכרונות מחיי היומיום. מהדפיקה האיומה בדלת חוזרות לאחור, אל החלומות, האהבות והתקוות שנגדעו. מעבירות את המבט מרגעי הקרב אל רגעי החיים. נמצאים איתנו הערב יוצרי הסרטים, וכמה מהאנשים היקרים שאת הזיכרונות שלהם נראה הערב ביחד על המסך. אני יוטבת פייר אייזנווייל. אני לירן ליפשיץ. אנחנו מבקשות להודות לכם על שפתחתם את הלב, בחרתם לחלוק איתנו את הזיכרונות היקרים שלכם ועל האמון שנתתם בנו. מקוות שהחיבור המשותף הערב יעניק ולו מעט נחמה. ורואה בעינו את מה שהיה ומה שהינו ומה שיהיה כשהוא עצמו כבר אינו. וכל המראה הזה איך קבע, כמו במכת רעם, ומי ימוד את יגונו אם הוא כשורש עץ או הוא כאמירו, והזיכרון יאירו אל חלקת יער אשר הוא והנער חצו בספחי אורניה, או אל אותה פאת שדה שכוחה שהיו אחרוניה, לעת האסף המקנה, באסוף השמש מן האדמה, שארית קרניה, ואין צועק ואין עונה. חרישית תאסף חלקת השדה אל יגוניה, ורק אב ובנו הולכים שניהם יחדיו, ולא אש ולא עצים, ולא שא ולא שופר, ולא הייתה עוד כאהבה היא על עפר. ניצנים מודיעה שיורים עליהם מהשעה 8 בבוקר. החל משעות הבוקר התקבלו ידיעות על התקפת היישוב ניצנים באש חזקה של מרגמות ומכונות כבדות מכל הכיוונים. פגזי המרגמות התפוצצו במרכז היישוב. בליל 17 במאי, יומיים לאחר הכרזת המדינה, פונו רגלית לבאר טוביה כל הילדים וחלק מהנשים והגברים מהקיבוץ במסגרת מבצע תינוק. הקרב על ניצנים הוא קרב שנערך במלחמת העצמאות והסתיים בחיבושו של קיבוץ ניצנים על ידי חיל המשלוח המצרי בשבעה ביוני 1948.
כששמענו בפעם הראשונה את סיפורה של מירה בן ארי, נולד בנו רצון אז לספר לעולם את דמותה. נשים חזקות מרתקות אותנו. במירה היה שילוב של תום, נחישות, יצירתיות, אמונה בחשיבות הרעיון הציוני ומסירות מוחלטת על מנת לממש אותו. מירה, משוררת צעירה, ספורטאית חובבת סייף יפהפייה, עלתה עם הוריה מברלין לתל אביב. היא הצטרפה לפלמח כלוחמת ואלחוטנית והייתה אחראית בין השאר על הקשר עם אוניות המעפילים. מירה הכירה את בן זוגה אליקים, שהיה גם הוא לוחם פלמח. השניים נישאו והקימו ביחד עם חברים את קיבוץ ניצנים. לצד המשימות הצבאיות הרבות, היא גידלה יחד עם אליקים את בנם הבכור והשובב, דני. אבל לא חלף הרבה זמן עד שאליקים נקרא לצאת אל הקרב. מירה נותרה לבדה. את מכשיר הקשר היא העבירה לתוך הבית כדי שתוכל למלא את תפקידה ולהמשיך להיות קרובה לדני. בהפוגות היא המשיכה לבטא את עצמה בכתיבת שירים, מאמרים ומכתבים בהם סיפרה להוריה על המתרחש מסביב ועל דני. היא תיארה איך מדי ערב היא שרה לו את כל השירים שהוא אוהב, ואם במקרה היא טועה הוא מתקן אותה מיד. במבצע תינוק מירה לא יכלה להתפנות ביחד עם דני הקטן ככל האימהות. היא הייתה חייבת להישאר לצד חבריה ולהילחם על הבית, על קיבוץ ניצנים. בכאב רב, אך בנחישות ואמונה גדולה בחשיבות מעשיה, היא נפרדת מדני. את הסרט על מירה בן ארי יצרה דניאלה שרר. כי שירי הוא בת קול ברוח, מכתבי השלוח, מסילת חיי געגוע את תפילותה. כי שירי הוא עלה ברוח, הנידף השחוח, הוא האור הרך הנפקח,
בלילותה. הוא אתה הולך אליי. בנדודיי חולפות עליי תמונות ונשמות ושמות שמות. אתה בא והולך אליי. מירה בן ארי, ביתו של דני, נושאת בגאווה את שמה של סבתי, אשר ברוח צוואתה ואופן פעולתה הפכה לדמות וסמל לנשים לוחמות שנפלו במערכות ישראל. את סבתי לא הכרתי, אך ברוח מורשתה חונכתי ולאורה גדלתי. בקיץ 1948 הפכו החיים בקיבוץ ניצנים לבלתי נסבלים, מעטים מול רבים. ללא נשק ותמיכה צבאית, נאלצו לעמוד חברי הקיבוץ מול המצרים ששמו להם כמטרה להגיע לתל אביב. כשנפלה החלטה לפנות מהיישוב את כל האימהות והילדים, בחרה סבתא להישאר עם הלוחמים שהגנו על ביתם ועל קו הגבול. ערב הפינוי כתבה מכתב לאיש שלה והטמינה אותו בכיס מעילו של דני, בנה התינוק, אבא שלי. אני רק אכתוב כמה מילים, ואתה בוודאי בטח תבין, כי איני יכולה לכתוב. כך עוד לא הרגשתי אף פעם, אך אתגבר. אין פרידה קשה מזו של אם מילדה, אך אני נפרדת מילדי למען יגדל במקום בטוח, ולמען שיהיה אדם חופשי בארצו. תמסור לו בבואך אליו את כל אהבתי. תמסור לאבא ולאמא שלי הרבה נשיקות ובקש בשמי סליחה. בשבעה ביוני 1948,
בתום הקרבות קשים, בהם נפלו רבים מהחיילים וחברי הקיבוץ שלחמו, החליט מפקד ניצנים להיכנע. סבתא שידרה את קריאת ה-SOS האחרונה, בהודיעה כי הקרב אבוד. המפקד יצא לקראת הכוח המצרי עם דגל לבן בידו. מירה צעדה עמו. בעודו מתקדם, נורה על ידי אחד הקצינים ונהרג. מירה, יחידה מול רבים, שלפה אקדחה וירתה בקולונל המצרי שעמד מולה. הקצינים הנדמים לא יכלו לשאת את האלבון וירו בה. בת 22 הייתה במותה. המשורר יהודה עמיחי כתב, אחר כך ירדתי מן הגג וישבתי בתוך הבית, ובשעות הצהריים שמעתי את סיפור גבורתה ומותה של מירה בן ארי, אשר שמה צלול ככל הציפור וסיפור מותה כמעוף הציפור. במקום נפילתה בניצנים הוקמה אנדרטה יד לאישה הלוחמת. יהי זכרה ברוך. דובר צהל מודיע שהפעולות בסיני נמשכות כסדרן. חטיבה 202 מתקרבת למעבר המיתלה. קרב בין חטיבת הצנחנים לבין כוחות של צבא מצרים מתנהל החל משעות הבוקר. לאחר שהסיירת לא הצליחה לכבוש את הרכס מפני שלא זיהו את עמדות המצרים, הורה המגד דודי בשעה 3 לטורה יהודה קנדרור לנהוג בג'יפ שלו אל תוך המעבר כדי למשוך אליו את אש הלוחמים המצרים, וכך לחשוף את מיקומם. טוראי קנדרור נסע לאורך 500 מטר, ובמהלך נסיעתו נורתה עליו אש עזה. הקרב על המיתלה נערך במהלך מלחמת סיני. הוא החל ב-31 באוקטובר 1956, והסתיים למחרת, 1 בנובמבר, לפנות בוקר. 38 לוחמים נהרגו ביום הזה, ועוד 4 לוחמים מתו מפצעיהם מאוחר יותר. ביניהם יהודה קנדרור. על גבורתו של יהודה קנדרור שמענו בתנועות הנוער. קנדרור האמיץ, הגיבור, שמשך אליו את האש בכדי להציל את חבריו. מצאנו אין ספור ציטוטים חוזרים של הסיבות לכך שקיבל את הצל"ש הגבוה ביותר הניתן ללוחמים. יהודה הוא סמל לגבורה. אבל איזה זיכרון שכחנו מיהודה הגיבור? האם הגבורה שלו היא הזיכרון היחיד שנותר? היינו בטוחות שלא, ולא הפסקנו לחפש. ככה גילינו שיהודה היה ילד ירושלמי עדין עדין וענק ענק. החברים היו קוראים לו הר אדם. הר אדם עם לב טוב, שאהב חיות קטנות ונחבאות, והקפיד לא לדרוך אפילו על נמלים. וגם בתוך הבסיס הצבאי הוא הצליח להקים גינת ירק קסומה. אבל יותר מהכל, יהודה אהב להתענג על השקט. עם ההבנה הזאת, חזרנו להתבונן באותה נסיעה מפורסמת בג'יפ. את הסרט קנדרור יצרו עידן ברזילאי ומור ישראלי. דודי אמר שהוא צריך מישהו שיסע בג'יפ כדי שימשוך את האש. אף אחד לא התנדב. הסתכלתי עליו במין מבט משונה. לא הכרתי אותו קודם, אבל כשנתקלתי בו אמרתי לעצמי שנתקלתי בבחור חברמן כזה, בחור טוב לב. הוא היה הר אדם, אבל אף פעם לא ראיתי אותו הולך מכות עם מישהו. יום אחד חזרתי לבסיס מאימון ואני רואה אותו רץ בזיגזגים בבסיס. עצרתי לידו ושאלתי אותו מה הוא עושה. הוא אמר לי שהוא תופס לטעות. שאלתי אותו איך אתה תופס אותן? הוא אמר שהוא רץ אחריהן עד שהן מתעייפות.
אני זוכר שיחה אחת, דיברנו על כדורים ששולקים לך ליד האוזן, ואתה לא יודע אם הם עברו לידך או רחוק ממך. כן, דרור אמר שאם אתה שומע את הכדור, סימן שלא נפגעת. אף אחד לא התנדב. דוד ראה את קנדרור עומד על ידי שם בצד. הוא אומר לו, קח וסע. אני מסתכל על קנדרור, ואני רואה שהוא נוסע. שם בין הערים ובין כפרים אתה עובר, שדות פתוחים מלאים בתות וריח גשם מתגבר. עוד הצעיף שלי על צווארך שומר מפני רוחות מזרח קרות, הלוואי השמש תחמר. כוח להמשיך הגעגוע כבר הרגל, הפרח ירח לידו, על מה אתה שם מסתכל? הדאגה לך היא שורפת מבפנים, זוכר לך שאתה בפני, יהיו עדיי הכוכבים. מסתובבת בין קירות, בין חלקים של חלומות, עד שתחזור. יפה שלי, תראה אותנו אוהבים, הלוואי נוהג כל החיים, נבחר בין טוב לטוב. כל מה שהובטח כבר לא עומד בזמן הזה, מונח על גג היית היה וכל רחוק ומאומה. אומרים ישב שלווה בחיים, אשא תפילה ימים שלנו יהיו עדיי הכוכבים. בלילות מסתובבת בין קירות, אין חלקים של חלומות עד שתחזור. יפה שלי, תראה אותנו אוהבים, הלוואי נאהב כל החיים, נבחר בין טוב לטוב. בלילות
חיים של חלומות עד שתחזור. יופי שלי, תהיה אותנו אוהבים, הלוואי נאהב כל החיים, הלוואי נבחר בין טוב לטוב. עץ ביער, עץ ביער, זה מה שנשאר מכל אבשלום ובחיו של האב, המאהב הזקן, איש המלחמות. רק עץ ביער ובחיו של האב. נתן יונתן נהג להעיד על עצמו כי בשנים שקדמו למלחמה חי בחרדה מתמדת לקראת אסון כבד. כמו חש את האובדן הצפוי לו. בשנת 1970 אף פרסם שיר שנתפס בעיניו בדיעבד כבעל אופי נבואי. עוד שיר על אבשלום. השיר כתוב כקינה שנושא דוד המלך על בנו אבשלום. לאחר נפילת ליאור כתב יונתן שירים רבים על הגעגועים העזים לבנו. את הסרט ליאור יצרו שולי טאג'ר וגל חקלאי. ליאור היה ילד טבע, הוא גדל בטבע, והקיבוץ אתה יכול להיות חקלאי ואתה יכול להיות אדם שיודע לגדל יפה צמחים, פרחים, חיטה. ליאור לא הצטייד בלגדל דברים. הוא כילד, וזאת הייתה הבחירה המעניינת שלכם, בליאור שמשוטט בחורשה, ליאור שמוצא כל מיני חיפושיות וחרקים ואכברים, או נחש, וזה ליאור של סקרנות. והטבע שהוא ספר גדול של, של, של חוכמה ושל, ושל אפשרויות לגלות את האנושיות שלך דווקא. ליאור גם בבית עם ההורים שלי, צפירה ונתן, ההורים שלנו, למד שעולם שראוי לחיות בו, עולם שיש לו כל מיני קולות, יש בו כל מיני צבעים ויש בו כל מיני יצורים והם שונים, וככל שהם יהיו יותר שונים ומרובים, כך שווה לחיות בעולם הזה. ליאור לא רוצה להיות בעולם שרק אנשים כמוהו נמצאים בו ורק יצורים כמוהו. וזאת הבחירה שהיא כל כך יפה בסרט הזה שנוגעת ככה בשורש הנפש שלו. Thank you.
החול יזכור את הגלים, אבל הקצף זוכר זולת ההם אשר עברו. עם רוח לילה מאחר, מזיכרונם ולעולם לא ימחר, לא ימחר. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן. נרות הלילה דעכו, הידידות עבר. הנאורים שבאו פתע אל סופם, הנאורים שבאו פתע אל סופם. הכל ישוב על חוף ליבם, רטט הזמן שהוא חיוור, והם רשמו בתוך החול כשהירח העובר העיר פתאום פנים זרות ושחוק רפה, ושחוק רפה. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן. נרות הלילה דעכו, הידידות עבר. הנאורים שבאו פתע אל סופם, הנאורים שבאו פתע אל סופם. ריקות שנהמו קינה של ים, ובית עלמין על הגבעות, ושניים שחלפו דומם בין החצב והגברים והשקמה, והשקמה. הכל ישוב אל המצולות, זולת הקצף הלבן. נרות הלילה דעכו, הידידות עבר. הנאורים שבאו פתע אל סופם, הנאורים שבאו פתע אל סופם. כאן שידורי ישראל מירושלים ברשת א' וברשת ב'. שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 3. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן. כוחותינו פועלים נגד התוקפים. בשל פעולות מטוסים סוריים בגזרת רמת הגולן נשמעות צפירות עולות ויורדות בכל רחבי הארץ. אלה הן צפירות אמת. בישיבה שלא מן המניין של הממשלה. סיר בשר, סיר בשר, סיר בשר, סיר בשר. הממשלה רשמה לפניה כי לאור הידיעות האלה ניתנו הוראות לגיוס חלקי של מילואים. השרים הוסמכו להוציא את צווי החירום הדרושים. החיילים במעוזי קו בר לב חשופים בצריח. ביניהם סגן ליאור יונתן במעוז קנטרה ורבת יצחק תובל במעוז המזח. מ-
מדינה בזיכרון. במשך 71 שנים מדינה שלמה מנסה לזכור את אהוביה שנפלו חלל, ובזיכרון הקולקטיבי נמצאים הרגעים הגדולים, רגעי הגבורה, רגעי הנפילה, וכאילו שכחנו את הרגעים הקטנים, את הזיכרונות, החלומות, הסיפורים הפשוטים של אותם אהובים. זיכרון ושכחה, קונפליקט חיינו. במציאות הזו שלנו, שהופכת רבים לגיבורים במותם, יש גם לא מעט נופלים שנשכחים. אחד מהם הוא יצחק תובל, לוחם בנחל החרדי. ציפורה, אחותו הקטנה, סיפרה בגאווה שיצחק עלה היה הצנחן הראשון בבני ברק, הצנחן היחיד בכל העיר. יצחק היה איש של מורכבויות, של לימוד קודש ושל משחקי כדורגל בשכונה. ובתפילת ראש השנה סיפרה שכשיצחק היה תוקע בשופר, הרגישה שהשמיים היו יותר קרובים. ביום כיפור יצחק כבר היה בשטח במוצב המזח יחד עם חבריו לפלוגה. הוא כינס את כולם והוביל כחזן בתפילת מוסף, התפילה האחרונה לפני שיצאו למערכה. את הסרט יצרו סטודיו פלונטר. בראש השנה, כשאחי יצחק היה תוקע בשופר, הרגשתי כאילו השמיים קצת יותר קרובים לבני ברק. יצחק היה הצנחן היחיד בבני ברק. זאת הייתה גאווה לראות אותו עם המדים והכומתה האדומה. אי אפשר היה לפספס אותו. הוא היה כל כך גבוה שההורים שלנו היו צריכים להתאים לו מיטה מיוחדת אצל הנגר. לצידי ורק המקלע בידי, נשבעתי אבנה לך ארמון, ארמון במלכות החרמון. אדון עולם, השם הלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל. אזי מלך, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי עם לוח נורא, והוא היה והוא הווה והוא הווה והוא יהיה בתפארת. אדון עולם השם הלך בטרם,
טרם כל יציר נברא. לעת נשא בחפצו כל הזיים אל איך שמו נקרא, אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, אדון עולם אשר נולך בטרם כל יציר נברא. לעת נשא בחפצו כל הזיים אל איך שמו נקרא, אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא הווה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. והוא היה והוא עובר והוא יהיה נשא בחפצו כל הזיים אל איך שמו נקרא, אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. והוא היה והוא עובר והוא יהיה בתפארה, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. לעת נשא בחפצו כל הזיים אל איך שמו נקרא, אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. והוא היה והוא עובר בתפארה, והוא עובר והוא יהיה בתפארה. והוא היה והוא עובר בתפארה, והוא עובר והוא יהיה בתפארה. שישה ביוני 1982. ההכנות המקדימות במסגרת מבצע אורנים הסתיימו. החלה באופן רשמי מלחמת לבנון. הממשלה החליטה להטיל על צה"ל את המשימה להוציא את כל יישובי הצפון מטווח האש של הטרוריסטים המרכזיים, הם, מפקדותיהם ובסיסיהם בלבנון. שם המבצע: שלום הגליל. בעת המבצע אין לתקוף את הצבא הסורי, אלא אם הוא יתקוף את כוחותינו. כך נמסר על ידי גורם רשמי במשרד הביטחון. את הסיפור של יובל הראל כולנו מכירים. אולי לא ממש את יובל, בעצם קצת יותר את היובלים. שני יובל הראל, שני בנים מאותה שכונה בירושלים. יובל הראל בן חיה ויוסף, ויובל הראל בן מרים ויחזקאל. עוד זה מדבר וזה בא. טרגדיה נוראית בהפרש של יממה ארורה אחת במלחמת לבנון הראשונה. מה שלא ידענו זה שבשנים האחרונות אמא של יובל הראל, מרים, הגיעה ממש לכאן לערב יום הזיכרון בבית אביחי. עד שיום אחד היא קיבלה החלטה והשאירה לנו מכתב. מרים הסבירה: חיים שלמים זוכרים את יובל הנופל, את יובל החלל, את הטרגדיה של מותו. אבל יובל לא נולד עם מדים. הוא היה ילד ואז נער, אני, בת 82, ועוד מעט לא יהיה מי שיזכור אותו ילד. את הנגינה שלו בכינור, את הסקרנות שהייתה בו, את האהבה שלו לספרים. חשוב לי שיזכרו את מי שהיה. כשהיינו בשליחות בקנדה, יובל היה ילד, ורק אנחנו הכרנו אותו בשנים האלה, ועוד מעט לא יהיה מי שיספר עליו.
אמרתי, אני רוצה לספר על יובל שהוא היה ילד, שלא קשור לזה שהוא היה חייב. יובל היה שר החדשים בצבא בכלל. מה הוא היה? הוא היה ילד בגן, ילד בבית ספר. החיים קצרים, 19-8 חודשים. אני חושבת שהוא רצה להיות גדול. ופשוט, הוא רק לא יצא בכלל. הדרך ליצירת הסרט הייתה עבורנו מסע בפני עצמו. שיעור על אהבה של אם, על חתירה לאמת, על דבקות ועל משקל הזיכרון. אך מעל הכל, זו הזדמנות משותפת לתיקון. בבקשה אחת, שננסה להחזיק מעכשיו כולנו ביחד. לא את סיפור זיכרון היובלים, אלא את סיפור הזיכרון של כל יובל ויובל בנפרד. והערב נספר את סיפורו של יובל, יובלי של מרים, יובלי של יחזקאל. סטודיו דוב אברמסון יצרו את הסרט שמספר על רגע אחד בקניון בו יובל הולך לאיבוד. Thank you.
שלושה הרוגים בפיגוע ירי בתחנה המרכזית באפולה. בערך בשעה 14:00 הגיע לאזור התחנה מחבל פלסטיני מחובס לחייל במדי צנחנים והחל לירות לכל עבר בנשק אוטומטי מדגם M16. הירי נעשה בשעה שאוטובוס אגד בקו 842 ואוטובוס נוסף בקו 10 נכנסו לתחנה והנוסעים החלו לרדת. מן הירי נהרגו שלושה נוסעים ו18 נפגעו. עד לשעות הערב שוחררו 13 מהפצועים לבתיהם. חמישה פצועים במצב בינוני מנותחים בבית החולים. אחת ההרוגות היא רבת טלי בר ארמון, בת 20 מן פרדסיה. הרוג נוסף הוא חיים בן עזרא, בן 76, משכונת גבעת המורה באפולה. ההרוג השלישי הוא סרגי פריידין, בן 20 מאפולה. מפכ"ל המשטרה, רב ניצב שלמה אהרונישקי, אמר בשטח כי בכיסיו של המחבל נמצאו תעודת זהות ומכתב, ועתה מנסים לברר בכוחות הביטחון מה כתוב בו. עד כאן. דניאלה קופלר ואיתן שפר, יוצרי הסרט מיתרים, הם חברים של ירון בלום, שנרצח בפיגוע הכפול שהתרחש בבית ליד. הם פנו אלינו וסיפרו על אדם מוכשר, איש מחשבים מחונן, שכשהציבו אותו לשרת בנשקייה, הוא פשוט מחשב את כל המידע שם. אבל יותר מזה, ירון חלם להקים להקה. הוא פגש בצבא שני חברים חדשים, שאחד מהם היה איתן, וגילה ששלושתם מנגנים, ולשלושתם יש חלום משותף. הם קבעו להיפגש לחזרה מוזיקלית בחופשה הראשונה שתהיה לכולם מהצבא. הם נפגשו ונגנו יחד שעות ארוכות. כשיצאו לבסוף מהחזרה היה להם ברור שזהו, זה קורה. הכימיה הייתה נהדרת, הצלילים היו כאלו שאי אפשר להתעלם מהם. הם היו בטוחים שהם מתחילים מעכשיו יחד דרך נפלאה. אם היו לי איתו חיים שלמים, הייתי יכול לבחור ממאגר הזיכרונות. אבל יש לי רק זיכרון של אחר צהריים אחד, חיוך ולחיצת יד. וחדר אחד שבו המוזיקה קרתה. רגע פשוט ושברירי, חוזרים הביתה. אני חושב על זה שיכולנו עוד לדבר במקום לשתוק, להגיד עוד משהו. הייתי רוצה לשאול אותו על מה הוא חושב, לדעת מי הוא. אולי פשוט לשאול אותו איך הייתה לו החזרה. ויצא לי לנגן איתו רק פעם אחת. אחכה לך
קבל את כל אורות עירך ובוא אל הפינה שלנו בין סדינים צחים ולבנים אחכה לך אסוף אותי אל תוך אחר הרחק בערפל שלנו בין השן אדום וענני אחכה לך אחכה לך בקצה שאתה שאתה לקראתך אוהב אחכה לך אחכה לך בסוף הדרך קח את הדמעה את אחכה לך חרות עמוק בתוך ליבך את ספר הספרים שלנו שנכתב בסתר הסתרים אחכה לך לנשום עמוק את צווארך בתוך האהבה שלנו חדים חידות אך לא פותרים אחכה לך אחכה לך בקצה הערב שאתה שאתה לקראתך אוהב אחכה לך אחכה לך בסוף אחכה לך להיאבק בתוך גופך וכך בשדה הקרב שלה את מותי למצוא איתך אחכה לך אחכה לך בקצה שאתה שאתה לקראתך אחכה לך, אחכה לך בסוף הדרך, קח את הדמעה, את שלושה הרוגים בפיגוע ירי בתחנה המרכזית באפולה. בערך בשעה 2 בצהריים הגיע לאזור התחנה מחבל פלסטיני מחופש לחייל במדי צנחנים והחל לירות לכל עבר בנשק אוטומטי מדגם M16. הירי נעשה בשעה שאוטובוס אגד בקו 842 ואוטובוס נוסף בקו 10 נכנסו לתחנה והנוסעים החלו לרדת. מן הירי נהרגו שלושה נוסעים ו18 נפגעו. עד לשעות הערב שוחררו 13 מהפצועים לבתיהם וחמישה פצועים במצב בינוני מנותחים בבית החולים. אחת ההרוגות היא רבת טלי ברמון, בת 20 מפרדסיה. הרוג נוסף הוא חיים בן עזרא, בן 76 משכונת גבעת המורה באפולה. ההרוג השלישי הוא סרגי פריידין, בן 20 מאפולה. מפכ"ל המשטרה, רב ניצב שלמה אהרונישקי, אמר בשטח כי בכיסיו של המחבל נמצאו תעודת זהות ומכתב.
ואתה מנסים לברר בכוחות הביטחון מה כתוב בו. עד כאן. כשאני חושב על טלי, אני בעיקר... אני מתגעגע לדברים הטובים, אני מתגעגע לצחוק, להבנה, לרקות הזאת שהיה לה כלפיי. אבל רוב הפעמים שאני חושב על טלי זה על הדברים שכאילו... היא לא חווה אותם איתי עכשיו. וגם במיוחד עכשיו שהתחתנתי, אז שהיא לא הייתה שם בחופה או... או שהיא לא מכירה את אשתי, שזה כאילו... הייתי יכול, הייתי אומר לה משהו. הייתי אומר לה כל כך הרבה. המשפט הנדוש הזה שהזמן מרפא את הכאב זה כאילו הדבר הכי גרוע ששמעתי בחיים, כי הוא לא מרפא את הכאב, הוא פשוט נותן לו לנוח איתך, או שאתה... אתם צריכים לחיות ביחד, אתה והכאב צריכים לחיות ביחד, כי אם אתם לא תחיו ביחד, אז כאילו... אין יום שהוא בלי געגוע. בתוך הפרויקט הזה אנחנו מחפשות זיכרונות קטנים שמחזיקים בתוכם עולם ומלואו. שכששומעים את הסיפור לא רק מדמיינים או נזכרים באותו הרגע, אלא מרגישים דרכו מי היה אותו אדם. ואפילו קצת מתאהבים בו. כששמענו את הזיכרון של גיל, אחיה הקטן של טלי בן ארמון, התאהבנו מיד. שמענו על אחות גדולה, אוהבת, סבלנית לאחיה הקטן שלא רוצה ללכת לישון ומפחד מהחושך. היא מוצאת דרך מקורית להרגיע אותו, ומתוך הרגע הקטן הזה זוהרת אלינו דמותה היצירתית, הרגישה ואוהבת האדם של טלי. זיכרון כזה לא שוכחים. את הסרט כשלאחותי צמחו כנפיים יצרנו יחד עם פיל אנימציה. Mm-hmm.
עד שנירגע. עד שהשמש תחזור להאיר פנינו, עכשיו כל רוח מביאה אותי למקום חדש. קשה לי לדעת מה יותר מעבר בשבילך. עד שתחזור להביט בי כמו פעם, חלפה הרוח, בוא תניח יומך על כתפה, תחוז בידי, תספר בדיוק כמו הירח, אין לי אור שלי שייך, מקרניך הגדולות אלמד לזרוח. ואם עליי לזרוח, אין לי אור שלי שייך, מקרניך הגדולות אלמד לזרוח. באורך הטוב עליי נשפע, הנה עוד יום נגמר, ובזווית מבטי מחכים שם ניצוצות מלחמה שוודאי דלקו רק מחר. ועד אז אני ישראל מירושלים, ערב טוב. היום הוא היום ה-18 למבצע צוק איתן. בלילה נהרג חייל מילואים. במהלך הקרבות נהרגו 6 מחבלים ו3 חיילי צה"ל. בשעות הערב נתקל כוח הנדסה בפעילי חמאס חמושים, ובהתקלות נפגע ונהרג החייל עמית יאורי. כוח שריון חשף מספר בורות לשיגור רקטות בתוך בית, והוא הושמד על ידי חיל האוויר. 2 חיילים מחטיבת הנחל נפצעו בקרב עם פעילי חמאס. 7 נוספים נפצעו ממטען חבלה כשנכנסו לבית ממולכד. בערב נהרגו 2 חיילים בלחימה עם המחבלים. צה"ל ביצע סיכול ממוקד באיסמעיל סעדי אקלוק, בכיר בחמאס. בסך הכל חשף צה"ל עד כה כ-30 מנהרות, 15 מתוכן הושמדו על ידי החיילים. הים היה חלק מאוד משמעותי אצלו, מאוד אהב את הים, את האנרגיה שקשורה בזה, גם את השמש ואת
הכחול ואת המאמץ שקשור בשחייה. שחייה זה ספורט לא כל כך קל. עמית צלל כל הזמן, איתי, עם חברים, עם סבא שלו, הוא מאוד אהב לצלול עם סבא שלו, שהוא צולל מאוד ותיק. אבל קורס פורמלי הוא עשה יחסית די מאוחר, ממש לפני צוק איתן. אבל כמו כל דבר, כשהוא החליט לעשות אותו, אז הוא מיד רצה להמשיך לעשות דייב מאסטר ולהיות מדריך צלילה. הוא ראה בזה אמצעי טוב גם לעבוד, ליהנות, גם להכיר אנשים וגם לטייל בעולם. מקצוע שתמיד אפשר להתפרנס ממנו בכל מקום בעולם ולפגוש המון אנשים ומקומות מאוד מעניינים. אז למעשה כל חייו הוא צלל. אני מאוד אהבתי לצלול איתו. היה לו המון ביטחון, המון ידע. הוא היה בן זוג ממש מצוין. היה לנו איזה סוג של קטע כזה שכמעט כל צלילה היינו מוצאים משהו במעמקי הים. וזה התחיל ממשקפת שנורקל בחוף הנסיכה באילת, שיש שם שני גשרים שתמיד צוללים בין שניהם, עושים שנורקל, אז תמיד מוצאים איזה משקפת או סנפיר או איזשהו שנורקל, ותמיד היינו עושים תחרות, וכל פעם היינו מוצאים משהו. זה פשוט היה מדהים איך היה לנו את היכולת. גם אם אני הייתי רואה משהו שנייה לפניו, הוא מיד היה מבין על מה אני מסתכל, ועם הזריזות שלו הוא היה מצליח להגיע לשם קודם ולאסוף את אותו פריט. במשך השנים נעשות עוד ועוד פניות אלינו ליצירת רגעי זיכרון. הכמיהה של המשפחות מאוד גדולה, ואנחנו מצליחות לגעת במעט מהזיכרונות. בכל שנה אנחנו מרגישות שאנחנו עושות מעט סרטים, ושיש עוד כל כך הרבה מה ומי לזכור. רגע אחד כזה שביקשנו לזכור הוא רגע אישי בין אב לבנו כשצללו יחדיו. רגע שללא האסון היה נשאר כנראה רק הרגע שלהם. שחר, אבא של עמית, שלח לנו מייל. הוא סיפר שהוא עוקב אחרי הפרויקט ומבקש לספר לנו את סיפורו של עמית, שחי חיים קצרים ונהרג בצוק איתן. שחר סיפר איך עמית אוהב אתגרים ספורטיביים, מקלחות ארוכות ארוכות עם מוזיקה בלפטופ שמתנגנת ברקע, ועל החלומות שרק התחילו ועבדו. חלום אחד מסוים תפס אותנו, חלום הצלילות המשותף. עמית היה דור שלישי של צוללנים ואנשי ים ירושלמים. הוא הספיק לצלול עם אביו ולצבור חוויות ולחלום איך אחרי השחרור הוא יהיה מדריך צלילה ברחבי העולם. אבל כל החלומות התנפצו והפכו בן לילה לזיכרון. את הסרט לזכרו של עמית יאורי יצרה דפנה אבדיש. צחק הים ואימץ אותי מליבו החופשי ישלוט רכב
מאושר כך על נפשו הסוענת ואנוכי שרתי על נפשי הכואבת שחררתי Shalala
שער הרחמים. חללי מלחמות ישראל מאז 1860, 23,741. נרצחי פעולות איבה מאז 1948, 3,150. איך אפשר להציל נער מן השכחה? להפוך את הזיכרון לכוכב בוקר או ענן בודד? לתת למעיין הדמעות לזרום ולזרום, לאסוף את המילים הנכונות ולשיר לו שיר, עוד שיר. לאסוף בשארית הכוחות שלנו את אהבתנו הפצועה, המובסת, ולגונן על הנער שלא יובד. מניין לוקחים לב לנגן תחינה כזאת, ענוגה? לעצור את זרמי הפרחים של השיכרון, אל חשקת הנשמה הבוכה געגועים. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב, שיר של אהובה מחכה לך, מי שאושר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה. הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הוא כותב מכתב, היא עונה שלושה, ככה זה הולך תמיד. הוא שולח שיר, היא מוחה דימה, מי שהוא שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה. תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. זורק פרחים, כמה טוב שבע שלום, הנה הם חוזרים שיהיו בריאים, מי שאושר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה. הוא תמיד מזכיר, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה, זהו שיר אחרי מלחמה. הוא תמיד מזכיר לי תקווה, שיר ישן נושן, שיר שם.
שחוזרים אחרי הקרב. תודה. תודה לכל המשפחות, האימהות, האבות, האחים, האחיות, החברים. תודה לכל המשתתפים כאן הערב, ולכל מי שמאפשר לפרויקט שלנו להמשיך ולהתרחב מדי שנה. אנחנו מקוות שהצלחנו להאיר ולו תקווה קטנה מתוך האפלה. אתם מוזמנים להמשיך להיזכר ולזכור איתנו דרך הסרטים הנוספים והסיפורים בפרויקט באתר בית אביחי. לילה טוב. לילה טוב. לא לפחד להתאהב שישבר הלב, לא לפחד בדרך לאבד, לקום כל בוקר ולצאת אל החיים ולנסות הכל לפני שיגמר, לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה, למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה, מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגע